ועכשיו, קבלו את החתן והכלה לריקוד סלו מרגש. תנו להם הרבה מחיאות כפיים. קדימה, חשמל. יפה שלי. את קולטת שאנחנו הופכים למשפחה? יואו. אוי, רואי, יש לי סחרחורת. למה? כי ניצחתי אותך. לא, לא, ברצינות. אוי, יש לי בחילה. רואיקי, תראה, אנחנו בהיריון. מה הריון? איך? לא, לא, אין מצב. אין לנו כסף. וואי, וואי, היינו צריכים להיות אחראים. אבל תמיד יהיו הוצאות, מתוק שלי. תחשוב, יהיה לנו נסיך קטן. יש לך פקם לפתוח בשביל לקנות את כל הציוד לתינוק, הריסה, מיטה, עגלה, אמבטיה, בגדים, תחליפי חלב. הבא בתור. נו, ספרי. הוועדה קבעה לי תאריך להפלה, בשבוע הבא. את שלמה עם זה? לא, אבל אין לנו אפשרות אחרת. אין לנו יכולת כלכלית להביא עכשיו ילד. מבינה, זה מיטה, עגלה, אמבטיה, אוכל, בגדים, טיטולים. רגע, מותק, יצרי. בגלל כסף לא מפסיקים הריון, ורק את מחליטה. רגע, יש את העמותה הזאת שעוזרת לנשים בדיוק במצב שלך. נו, הנה, אגודת אפרת. תראי, יש פה את המספר שלהם. תתקשרי, מה אכפת לך? נסיך קטן שלי, יצאת דומה לאבא, רק נולדת וכבר אתה יודע לבחור נכון בחיים. מזל טוב חברים. תודה, תודה רבה. נגיע כל חודש במשך שנתיים ואביא לכם ארגז של מוצרים עבור התינוק ועבורכם. רגע, משהו חשוב. תגיד, למי הוא דומה? תעשה טובה. האמת? לאבא קצת יותר. יש, מי יופי של אבא? מי?